בקשות ונחמות לכולנו. אני מודה. מה זה עושה? השם. מודה לאמיר, תודה רב נדב, וכל מי שעסק בארגון הערב הזה, ואותיו רבותיי. מדינת ישראל, מדינה מודרנית, הייטק, שאנחנו מתגאים בו, פריצות דרך בכל שטח, הציבור בחלקו הגדול, בעיקר מקבלי החלטות, הציבור ליברלי. ליברלי משמעותו משוחרר. המילה ליברלי בנויה על המילה הלטינית ליברה, ליברה משחרר אותי, ליברטי, סטאץ' אוף ליברטי, כן, פסל החירות, ליבריישן, שחרור וכו'. הרעיון הליברל בנוי על כך שהאדם מרגיש משוחרר מכבלי העבר, מכבלים של מסורת, ממגבלות הנובעות מדת, מהיסטוריה ומכל דבר אחר כמו משפחה שמגביל את מחשבתו, את פעילותו של האדם. זה תמצית הליברליזם. אצלנו הליברליזם קיים גם משמאל וגם מימין. יש אנשים, גם בימין, שמגדירים את עצמם כליברלים ובכן ליברלים. בני בגין, למשל. דבר זה לא מיוחד רק לסכום. טבעם של ליברלים, היות שהם רואים את העולם במשקפיים של שחרור מכל מגבלה, כל פנים מגבלה דתית או מסורתית, לפעמים הם חושבים שכל העולם כך מתנהג, שכל העולם חושב כמותם, שכולם מרגישים כמותם, שכל אדם, כל מה שהוא עושה זה מחפש את האושר, באלף, ומתרחק מסבל. שזה תמצית מה אדם עושה בחיים. רוצה יותר אושר, ורוצה פחות סבל. לעצמו. ליברלים נוטים לראות את העולם מבעד. לכאורה מנעול של התרבות שלהם. ולפעמים הם מתעלמים מהעובדה שיש ציבורים בעולם שהם אינם ליברליים כמותם, ציבורים שמחויבים, מרגישים מחויבים לדת, למסורת, להיסטוריה, לתרבות, ואינם פועלים כנגדם. אם אני מנסה לנתח את מה שקרה כאן בשלושת השבועות האחרונים סביב הר הבית, זה בדיוק הדבר הזה. ממשלה ישראלית מניחה שכל אדם רוצה להיות בביטחון ולא אכפת לו לעבור דרך מגנומטרי או להיות מצולם במצלמות של בטיחות, מכיוון שכולם רוצים אותו דבר, רוצים בטיחות, רוצים עושר. וכמו שאותם אנשים מוסלמים עוברים דרך מגנומטרים במכה, במדינה, בשדות תעופה, בכניסה לביטוח לאומי, בכניסה לכל משרד ממשלתי, בכניסה לכל קניון, הם יסכימו
מן הסתם גם לעבור דרך מגנומטרים בפתח הרבה. כך זה קורה כשממשלה מתייעצת עם עצמה ומסתכלת על כל העולם במשקפיים של התרבות של הממשלה, שנשלטת על ידי ציבורים ליברליים, גם ימין גם מזמור. אני הייתי מבקש, אם אפשר, את מי שמגיע החל מעכשיו, להבנות למעלה, לעזרת אנשים, שם רקע, כמה שאיבן יבין. גם גברים, גם נשים, למעלה, כי פה אין מקום, אני לא רואה מקום. ומה שקרה בשלושה השבועות האחרונים, זה בעצם התוצאה של חשיבה ליברלית, שמניחה שכל באי עולם מסכימים לעבור דרך מגנומטרים, אומרת שכל באי עולם רוצים בטיחות, ואף אחד לא רוצה רצח, ואף אחד לא רוצה בלגנים, ולכן יקבלו את זה, כמו שמקבלים את זה בביטוח לאומי. לא הבינו שבשביל המוסלמים, המגנומטרים זה משהו אחר לחלוטין, משהו מסוג אחר. לקח להם שבועיים עד שהבין וסליקו אותו. אני חושב שמה שהיה כאן בשבועיים ושלושה האחרונים זה איזשהו תמצית של המאבק על ירושלים. ולמה אני מתכוון? אותם מוסלמים שסרבו ובתוקף האב לעבור דרך מגנומטרים, אין להם שום בעיה מגנומטרים בשום מקום בעולם, גם לא בהר הבית. הבעיה היא לא המגנומטר, אלא הבעיה היא מי הציב אותו, מי מפעיל אותו, ומי אומר להם תעבור פה ואל תעבור שם. למה? אם זה מוסלמי, כמו במכה, אין בעיה. כך זה דרכו של עולם. שמוסלמי אומר ולמוסלמי, תעשה כך ואל תעשה אחרת. אבל כאן מי שעומד מאחורי המגנומטר זה לא מוסלמי, זה יהודי. והיהודי אומר למוסלמי, תעבור, תרים ידיים, תפל. מה הדבר הזה? מבחינתם זה בלתי נתפס. לא מן הבחינה הלאומית, גם לא מן של הכבוד, אלא מעניין הדתי. הסיפור הדתי פה משחק. כי החבר'ה הללו רחוקים מלהיות ליברליים, זאת אומרת משוחררי מדת, כרחוק מזרח ממערב, בדיוק כרחוק מזרח ממערב. הממשלה חושבת במונחים מערביים, הם חושבים במונחים מזרחיים, של דבקות בדת שלהם, של נאמנות לדת שלהם, והיא זו שמפעילה אותה. אם אצלנו היה מושג על איך הם רואים את הסיפור היהודי בירושלים, ייתכן מאוד שההתנהגות של הממשלה הייתה אחרת לחלוטין. ומה הקטע? מה הקטע שלהם בירושלים? אנחנו שומעים השכם והערב את הנושאים ונותנים הפלסטינים, כמו סאיב עריקאת למשל, שאומר שמדינה פלסטינית לא תקום אם בירתה לא תהיה מזרח ירושלים. סליחה, מתי ירושלים הייתה בירה של משהו ערבי או אסלאמי? אפילו לא יום אחד בהיסטוריה. מעולם לא ישב במלך ערבי או אסלאמי, או אמיר או סולטן או, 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 או חליף או כל סוג אחר של שליט. מעולם לא שלח. היחידים שישבו בה כשליטים זה מלכי יהודה היהודים והשלטון הצלבני שהיה שם 200 שנה משלהי המאה העשירית. זאת אומרת שהיסטורית אין למוסלמים שום טענה לירושלים. אם הם יש להם טענה זה עיר אחרת פה, רמלה. רמלה הייתה בירת ג'ונט פלסטין, זאת אומרת מחוז פלסטין, בעת הכיבוש האסלאמי
של המאה השביעית. אז אם יש להם איזושהי טענה, זה רק על רבלה, של בירה. אבל לא ירושלים. זאת אומרת, היסטורית אין טענה. לא רק זה. ירדן הרי כבשה את ירושלים ואת יהודה ושומרון למשך 19 שנה. ממאי 48 עד יוני 67. 19 שנה, פחות או יותר 7,000 ימים. למה הם לא הקימו מדינה פלסטינית ובירתה ירושלים, או מזרח לירושלים, כפי שהם דורשים מאיתנו היום? היום דורשים שאנחנו נקים מדינה פלסטינית ביהודה ושומרון ובירתה מזרח ירושלים. למה הם לא עשו את זה כשיכלו? האם מישהו בעולם היה אומר להם, אל תעשו את זה במשך אותם שנים, אילו עשו את זה אז? מה הם ידעו אז שהם לא יודעים היום? או מה הם לא ידעו אז שהם כן יודעים היום? מה קרה מאז עד היום? זאת אומרת, אלה שאלות שצריכות לעלות כל פעם שהם דורשים. למה ירדן לא נתנו לכם את זה? למה אנחנו צריכים להיות להם לא? זאת אומרת שהיסטורית אין להם טענה. פוליטית גם כן אין להם טענה. כי גם הליגה הערבית לא דרשה מירדן את מה שהיא דורשת מאיתנו היום. זאת אומרת שהיא לא פוליטית, לא היסטורית, אין בסיס לטענה הפלסטינית או הערבית או האסלאמית על ירושלים. אז אין ברירה, צריך ללכת לעניין הדתי. כל העולם אומר לנו שירושלים היא המקום השלישי בקדושתו לאסלאם. זה מה שנקרא common knowledge, ידע נחלת הכלל. אבל אם בודקים את זה, מגלים מהר מאוד שא', ירושלים אכן נחשבת כקדושה, המקום השלישי בקדושתו, אבל רק לאסלאם הסוני. לא השיעי. אסלאם השיעי שבערך שישית מהאסלאם, באופן מסורתי, רואה את המקום השלישי בקדושתו אחרי מכה ומדינה, בעיר נג'אף, שנמצאת בדרום עיראק. שם קבור עלי מייסד השיעה, ושם קבורים עוד אלפים מראשי השיעה לדורותיה, ונהיה המקום השלישי בקדושתו לאסלאם השיעי מסורתי. רק אחרי ממהפכת חומייני, של 1979, זאת אומרת, רבים מאיתנו עוד זוכרים את זה שזה קרה לפני כמה, כמעט 40 שנה? 40? 50? 50? 40? רק מאז הם העלו את ירושלים על ראש שמחתם. עד אז, השיעה בכלל התעסקה עם ירושלים. זאת אומרת, שגם אין קונצנזוס באסלאם על העניין הזה, ואפילו בתוך הסונה יש פוסקי הלכה שלא רואים בירושלים מקום קדוש. אבן תיימיה, רזאלי. זאת אומרת, גם בתוך הסונה אין פה קונצנזוס על קדושת ירושלים לאסלאם. זאת אומרת, העניין הזה קצת נראה תבוע, הטענה הזאת, ולכן אותה אנחנו נבדוק. מה הקטע שלהם בירושלים, של אותם אלו שכן רואים בה מקום קדוש, ככלות הכל, האסלאם לא נולד באזור הזה, אלא נולד במכה, במדינה, כן, של המדבר הסעודי. וכדי להבין את העניין הזה, של איך הפכה ירושלים קדושה לאסלאם, עד לכך שהם מתנהגים כפי שמתנהגים היום, אנחנו צריכים להסתכל קצת בתוך המעמקים של ההיסטוריה האסלאם. האסלאם נולד במקום הזה, מק. אתם רואים? בחצי האי ערבי, בחור בשם מוחמד בן עבדאללה, בערך בשנת 610 לספירה, במקביל לתקופת הסבוראים שלנו, אחרי חתימת התלמוד, לפני תקופת הגאונים, בחור בשם מוחמד בן עבדאללה מתחיל להביא כל מיני סיפורים אל בני שבטו, בני קורייש, תושבי מכה. מספר להם על העולם שנברא בשבעה ימים, על האישה שנבראה מהצלה, על הנחש, על גן עדן, על התפוח, ועל הסילוק מגן עדן, ועל נוח, והתיבה, והרשעים, והמבול, ואברהם,
והגר ושרה ויצחק ויעקב וישמעאל ויוסף והאחים שלו והחלומות שלו והקטורת פסים והבור והחיה רעה חלטו ומצרים ופרעו והחלומות ובני ישראל והשיעבוד והגאולה והמדבר מדבר איתם על דוד ושלמה וישו ויוחנה וספר עליהם סיפורים ומתחיל לדרוש מהם להאמין באל אחד שלא רואים אותו ולא שומעים אותו. הם פגנים, הם עובדי אלילים. למשל הקאבה שעד היום במכה היא הייתה אלילה מאות שנים לפני האסלאם, כי הצורה שלה היא צורה כזאת כמו ביצה ענקית כזאת, והיא הזכירה להם בטן של אישה בהיריון, והאלילה הזאת, הקאבה, הייתה אלילת הפריון. הם האמינו שיש לו סגולות, כן, לתת לגברים ולנשים פרי בטן, ולכן עבדו אותה, כולה. פגנים, עובדי אלילים, כמו הקאבה. והוא מתחיל לספר להם שאללה דורש מהם להפסיק לעבוד אלילים, ולהאמין רק באללה, להפסיק למכור עבדים. הם היו תופסים אנשים והיו מוכרים אותם לעבדים, משפחות, וכדי למכור אותם צריך להציג את הסחורה בשוק. ארומה כביום היוולדם. גם גברים, גם נשים, משפיל מאוד. זועק עליהם על העניין הזה. היו קוברים בנות בחיים כדי לדלל את האוכלוסייה, בעיקר בשנות רעב, כשאין מספיק אוכל במדבר הזה כמעט כל שנה. אני צריך כבר בנשים. נשים לא נלחמות, צריך להגן עליהם. לכן צריך לדלל את אוכלוסיית הנשים. ועד אל בנן, הוא מקדיש פרק שלם בקוראן נגד העניין הזה. מה עשתה לכם אתה מסכנה בקיומיים שאתם קוברים אותה בחיים? והוא ככה מנסה לתקן עולם, שגם יפסיקו לרמות במידה, במשקל ובמסורה. סוחרים והם לא אוהבים אותו, והם מאשימים אותו שכל הסיפור שהוא מספר להם, כל הסיפורים הללו, הם אסתיר אל אוולי. זאת אומרת, סיפורי הקדמונים. למה? הם, זה בדיוק הסיפורים ששמענו מהיהודים. הם מכירים את היהודים של תימן, גם במדינה חיו יהודים, על יד מדינה גם כן, במכה לא, אבל במדינה כן. והם מכירים את הסיפורים הללו מהיהודים ומהנוצרים. והעניין הזה של ההאשמה, שהאשימו את מוחמד, שכל האסלאם הזה שהוא מביא, הסיפורים, כן, אברהם, יצחק ויעקב וכו', כולם מועתקים מהיהודים. ההאשמה הזאת, הסתיר אל אוולין, מופיעה בקוראן 11 פעמים. 11 פעמים, זאת אומרת, איפה שהוא הלך, אמרו לו, אתה סתם עושה copy and paste. עם בלשון של ימינו, מעתיק ומדביק ומביא לנו כל מיני, אתה ממחזר חומר יהודי ונוצרי. וכל הקוראן שלך, זה הכל מגיע מהיהודים. ואם תבדקו אותם, תראו למה אני אומר את זה. אגב, ירושלים לא מופיעה בקוראן בכלל, אלא רק בתורה שבעל פה, בחדיף, שהוא בכלל תוצרת של הרבה מאוד זיופים שנפלו לאורך הדורות. בכל מקרה, הם ככה האשימו אותו, רדפו אותו, מאוד לא אהבו אותו, וניסו אפילו לרצוח אותו כמה פעמים, עד שהוא מחליט שאין לו ברירה אלא לברוח ממכה למקום אחר שבו ירצו אותו יותר, ואז הוא מהגר, עובר את מה שקרה ההיג'רה, ממכה למדינה שנמצאת בצפון, ושם הוא מגיע, זר, לא מכיר אף אחד, ומיד הופך לשופט. כן? כי הוא שופט אידיאלי, לא מכיר את אחד מהשני. אז הוא, כן, איך נאמר אצלנו? לא תכיר פנים במשפט. אז אם אתה לא מכיר, אתה יכול להיות שופט. אתה לא מכיר מי זה ומי זה. ולכן, הוא נהיה שופט, לאחר מכן נהיה ראש העיר, ראש הרובע, ראש העיר, מפקד העיר, מפקד הצבא, הפך להיות בעצם לנשיא או לשליט של מדינה. מהר? אבל לא רצה להיות רק שליט, הוא רצה גם לאסלם את בני מדינה. זאת אומרת שהם ינטשו את אליליהם והתחברו לאסלאם. במדינה שוכנת קבוצה גדולה של יהודים, בני קורייזה קראו להם,
והם, כמובן, נאמנים ליהדות. והוא מנסה לאסלם אותם. למה? כי אם הם יתאסלמו, יוותרו על היהדות ויאמצו את האסלאם, אז מטבע הדברים, האסלאם הוא דת טובה יותר, רצינית יותר, נכונה יותר, ואז יהיה לו קל יותר לשווק את האסלאם גם לפגנים, לעובדי האלילים. ולכן הוא השקיע ביהודים השקעה מיוחדת. איך הוא פנה אליהם? היה הוא חבר ששמו קעב. קף עין ב' יהודי שהיה חיים בתימן, וכנראה הסתבך עם הקהילה שלו, ברח צפונה למכה, וחי בבית של מוחמד במכה, והוא היה המקור של כל הסיפורים מהתורה, מהנביאים, מהכתובים, מהמדרשים, מהתלמוד, שטבועים גם בקוראן וגם בחדית, גם בתורה שבעל פה. הוא המקור, קם, חבר יהודי, ומוחמד שולח אותו אל היהודים של מדינה, בואו, תצטרפו לאסלאם. אמרו לו, אני אשמור את הדת המקורית, מה רוצים את ההעתק? מה שהעתקת מקעב, שקעב מספר לך? תודה רבה, לא צריכים. הוא, כדי לשכנע אותם, מפנה את התפילה לירושלים. מכין אומר להם, מה אתם מתפללים לירושלים, אף אני? בואו, נצטרף יחד, נהיה קהילה אחת, שכולם מתפלל לירושלים, צפונה. גם את זה הם לא קנו. אז הוא התעצבן עליהם. ואחרי שנה וחצי של תפילה לכיוון ירושלים, הוא התייאש, שרף להם את העצים, שרף להם את הבתים, שחט את הגברים ולקח את הבחורות. הוא עצמו, אישה אחת, בחורה יהודיה, הייתה ספיה קראו לה, הוא הייתה אחת מנשותיו הרבות. ברגע שיותר לא היו יהודים, כבר אין עניין להתפלל לכיוון ירושלים, כי כבר אין את מי לאסלם מאותם יהודים, ולכן אז הוא ב-624 מפנה את התפילה דרומה למכה אחרי שאללה נתן לו את הפקודה כמובן, והוא מתפלל למכה, מפנה לירושלים את גבו ואת פניו למכה עד היום הזה, והמוסלמים מתפללים למכה עד היום. זה היה תפקידה של ירושלים בחייו של מוחמד, שמעולם לא יצא מהחיג'אז, מהאזור הזה של מכה ומדינה. מעולם לא יצא מפה, התפלל לכיוון ירושלים שנה וחצי בשביל למשוך את היהודים. זה הכל. אבל ביטל את זה. עוד קודם לכן, כאשר עוד היה במכה, הייתה לו קבוצה של חסידים בעיר טאף, שנמצאת ממזרח למכה. המרחק לטאף, שהיה הולך שם די פעם לעשות נפשות ולקבל תמיכה, המרחק הוא יומיים הליכה. יומיים של הליכה. כאשר היה הולך לשם, היה עושה תחנה בדרך בכפר שנקרא ג'ורן. מי שרואה? או מכה, או ג'ורן, או טייף. זה מגוגל מפס. היה עושה תחנה בג'ורנה והולך ביום השני לטייף. למה הוא עושה תחנה בג'ורנה? כי אתה לא יכול בלילה להיות במדבר, בר בשטח. למה? יאכלו אותך. או חיות עם ארבע רגליים שיעשו ממך קבב ומהגמל יעשו שישליק, או חיות עם שתי רגליים שאותך יתפסו וימכרו לעבד, ואת הגמל שלך יצרפו לצי של הגמלים שלהם. ולכן, בין אלו לאלו, אתה לא רוצה להישאר לבד במדבר, בשטח. אתה חייב לעשות את הלילה במקום שבו גרים אנשים ומגנים עליך, כמו שמגנים על עצמם מאותן חיות. ואחרי, בג'ירנה יש לו גם קבוצה של מוסלמים, שאצלם היה עושה את הלילה בין מכה לטאף. וגם הדרך חזרה, היה כנראה מבקר אצלם. על יד ג'ירואן, הקבוצה המוסלמית בנתה שני מסגדים. האחד קרוב לכפר, ולכן קראו לו
המסגד הקרוב. בערבית, אל מסג'ד אל אדנה. השני היה רחוק מהכפר, ולכן קראו לו המסגד הרחוק. הרחוק. ובערבית, אל מסג'ד אל אקסה. על יד ג'ורן. זה על פי מקורות אסלאמי. לא אני המצאתי את זה. והיה מתפלל באחד משני המסגדים הללו, ויוצא לדרך, או לטעף, או חזרה למכה. בוקר אחד הוא מתעורר במכה, אחרי שירד עליו חלום לילה, שמנוסח עד היום בקוראן, פרק 17, שמספר כך, בתרגום חופשי לעברית. השבח לאללה, אשר לקח את עבדו בלילה, שימו לב, בלילה, למרות הסכנות, אלה עם שתי רגליים ואלה עם ארבע רגליים, אשר לקח את עבדו בלילה, מהמסגד הקדוש, שזה מכה, אל המסגד הרחוק, שנמצא על יד ג'ורן, כן? אשר בירכנו את סביבותיו, ככה מדבר האל ברבים, אשר בירכנו את סביבותיו, כדי להראות לו את אותותינו, הלא הוא שומר ורואה כל. זה הפסוק. ישתבח הוא אשר לקח את עבדו בלילה, מהמסגד הקדוש למסגד הרחוק, אשר בירכנו את סביבותיו, כדי להראות לו את אותותינו, הלא הוא שומר ורואה כל דבר. בני דורו של מוחמד הבינו את הפסוק הזה, או את הרעיון הזה, כפשוטו. אללה לקח אותו באמצע הלילה, כל הדרך, של יום שלם של הליכה, למסגד הרחוק, שהיה ליד ג'ורן, וחזרה, והוא מתעורר בבוקר, בריא ושלם, ואשתו נשבעת שהוא לא יצא מהמיטה כל הלילה. ניסי ניסי, פלאי פלאות. הם לא יצאו מגדרם, והמשיכו בשגרת יומו. שנים רצות קדימה, הבן אדם מת בשנת 632 לספירה במדינה. אחריו ממנים את החליף הראשון, אבו בקר, החותן שלו, זה שנתן לו את ביתו, שבאוהל שלה הוא מת. אבו בקר אחרי שנתיים מת מנקישת נחש. נחש שמקיש בן אדם, מקיש בן אדם, זה לא סגולה לאריכות ימים. אבו בקר מת. עולה אחריו החליף השני, אומר. עומר בן אל-ח'טאב, אדם עז, לוחם, והוא זה שמרחיב את, את שטח האסלאם צפונה לכיוון השם, לכיוון מה שהיום נקרא סוריה הגדולה, נקרא סוריה הגדולה, מה שהיום סוריה, לבנון, ירדן וארץ ישראל. חובש את השטח הזה במשך 10 שנים שהיה חליף, מ-634 עד 644 לספירת המצרים. ב-638, כן, 4 שנים אל תוך החליפות שלו, 6 שנים אחרי שמוחמד מת, הוא מטיל מצור על ירושלים, שנשלטה אז על ידי הביזנטים הנוצרים, תחת רשותו של הבישופ סופרוניוס הביזנטי. מטילים מצור, וסופרוניוס מסתכל יום אחד מהחומה, רואה את שפעת הגמלים שלהם, רואה כמה לוחמים יש להם, כל כך הרבה, רואה את החרבות הארוכות שלהם, והוא שמע כבר מה הם עושים בכל מקום שהם כובשים במלחמה, שוחטים את כולם. והוא לא רוצה להישחרר. שם את נפשו בכפו, יוצא החוצה, הולך לאומר, יושב איתו על תנאי כניעה. חותמים, העיר נכנעת ללא קרב, פותח את השער לאומר ומכניס אותו לסיבוב ניצחון בעיר. זה סיפור שמספר טברי, גדול ההיסטוריונים של האסלאם הקדום. לוקח אותו לסיבוב בעיר יחד עם הפמליה שלו. בפמליה נמצא
אותו יהודי קעם, שהאריך ימים אחרי מוחמד, שש שנים אחרי שמוחמד מת, הוא עוד היה קעם הולך יחד עם אומר ועוד אנשים באים. סופרוניוס לוקח אותם אל הר הבית. עומדים באחד השערים, עומדים להיכנס. קעם מוריד את הנעליים, חולץ את נעליו. למה? מטעם של נעליך מעל רגליך. יש סבר במחקר אגב, שיהודים נהגו לחלוץ נעליים בכניסה לבית כנסת. המוסלמים לקחו את זה מהיהודים, ולכן היהודים החלו ללעול נעליים כדי להיבדל מהמוסלמים. לא, לסברה הזאת יש רגליים, כי יש מנהג אחר למי שמכיר, בני תימן, אחרי שקוברים את המת, יותר לא יוצאים לבית הקברות, לעולם. כל ההזכרות עושים בבית כנסת או בבית. למה? כדי להיבדל מהעדה הזיידית, השיעית של תימן, שהיו עושים פולחן קברים נורא והיום, עם אוכל, שתייה, היו מתפללים לקברים והיו עושים שם חגיגות לא נורמליות. אז כדי להרחיק את היהודים מהעניין הזה, אז חכמי תימן, בחוכמתם הרבה, אסרו לצאת לבית הקברות בכלל. באמת, אין מצווה, זה אולי, זה מנהג. מצווה לצאת לבית הקברות, יש מצווה לקבור את המת. אבל לא ללכת לעשות שם חגיגות, שזה אסור בכלל, גם ביד. כדי שזה לא יקרה, הרחיקו את העדה באיסור הזה לצאת לבית הקברות. ולכן, זה הסיבה. כדי להיבדל מהמוסלמים. אז לכן יש מנהגים שאנחנו נוהגים כדי להיבדל. כל מקרה, קעם בכניסה לירושלים, מוריד את הנעלה. מטעם של נעליך מהרגליך. ועומד עם הנעליים בהם. עומר, החליף, רואה אותו, אומר לו, מזה בידך. מה? מה הקטע של נעליים בידיים? למה אתה הולך עם הנעליים? אומר לו, הוא אומר לו, קעם. זה מקום קדוש. עומר מסתכל עליו, הוא אומר לו, אתה מיד תשים את הנעליים, מכיוון שאתה מנסה לדחוף לנו פה רעיונות יהודיים. מיד תשים, לפני שאני מתעצבן עליך. עכשיו, זה קעם ידע, כשהוא מתעצבן על מישהו, בדרך כלל המישהו הזה מאבד את הקשר בין הראש והכתפיים. הוא לא רצה. זה קשר חשוב. אז הוא אנוס על פי הדיבור, שם נעליים, לובש נעליים חזק. הסיפור הזה, שטברי מספר, בעצם משמעותו אחת, שאומר, החליף, כן, גדול המוסלמים, לא מסכים לרעיון שירושלים עיר קדושה. כי אם היה שומע ממוחמד שירושלים קדושה, לא רק זה שהוא לא היה כופה על קעם לנעול נעליים, הוא עצמו היה מוריד נעליים. לא רק, אולי אפילו היה אומר לכולם תורידו נעליים, כי אם שכח, קעם הזכיר לי. אבל לא, הוא נלחם כנגד הרעיון. זאת אומרת, מסקנה שאפשר להסיק בעניין הזה, שבשנת 638 לספירת הנוצרים, עדיין ירושלים לא נחשבת כמקום קדוש לאסלאם שהתחיל כמה שנים קודם. פסט פורוד, אנחנו מגיעים לגיל שנות ה-70, 670-680, הבירה כבר בדמשק, בגלל שממדינה אי אפשר לנהל את האימפריה, בגלל שכבר כבשו את עיראק, ואי אפשר להגיע לעיראק ממדינה באופן ישיר, בגלל המדבר. אתה צריך להמיס על הגמל כל כך הרבה מים, כל כך הרבה אוכל, שאתה צריך ללכת ברגל. אתה כבר לא יכול לשבת על הגמל. אז לכן זה לא מעשי, לשלוט ממדינה. מערבה, גם את מצרים הם כבר כבשו, הם לא יודעים עדיין לבנות אוניות. זה ילמדו יותר מאוחר כשצטרכו לבוא לספרד בתחילת המאה השמינית, 711. בתקופה הזאת של 650, 60, 70, עדיין לא יודעים לבנות ולהשיט אוניות. ולכן גם מערבה הם לא יכולים לשלוט על האימפריה ממדינה שנמצאת בחצי האי ערב. צריך למצוא מקום שממנו יותר נוח להגיע לפרובינציות החדשות, אם זה בעיראק ומזרחה, למצרים ומערב. מצרים, צפון אפריקה. ולכן מעבירים את הבירה לדמשק,
ומי שמעביר אותה זה היה החליף החמישי מועויה, שהיה הראשון לשושלת בני אומיה, ששלטו מדמשק במשך 90 שנה על העולם האסלאמי. הוא מעביר, עוד סיבה הייתה לו, כל החבר'ה שלו גרים בדמשק, כי הוא היה נציב של דמשק עוד מימי החליף השלישי שמינה אותו להיות הנציב. הוא מעביר את הבירה לדמשק, ודמשק הופכת תוך זמן קצר מאוד להיות עיר עשירה בצורה שאין כדוגמתה, כי כל הכנסיות, כל המנזרים, כל המקדשים הפרסיים שהם פוגשים בדרך, שודדים, בוזזים, לוקחים, שוברים הכל, ומחלקים בין החבר'ה את כל כלי הזהב והכסף ששדדו מכל המקומות שבו, שאותה הם כבשו. שום דבר לא השאירו, הכל בזזו, שברו ונתנו לכם. אנשים שעד לפני כמה שנים היו רוכבים על גמלים במדבר, הפכו להיות למיליארדרים במונחים של ימיהם. בעברית יפה קוראים לזה נובוריש. אתם יודעים למה אני מתכוון. מתעשרים חדשים. ממשיכים לשתות יין, כמו ששתו לפני האסלאם, וקשה מאוד להתפטר מהעניין הזה. ממשיכים בסתר לעבוד כל מיני אלילים ואלילות, כמו הקאבה, כי לא רוצים להתחיל עם הסתר של פריון. אולי יש לה עדיין כוח. ובגלל שהדברים במלחמות, בדמשק, על כל גבר שנשאר לנהל את המדינה, נשארו כ-10 נשים שבעליהם נלחמים בחזיתות, או באיראן של ימינו, כלפי מזרח, או כמעט במרוקו של ימינו, כלפי מערב. לא צריך הרבה דמיון בשביל להבין מה קרה לרמה המוסרית של דמשק באותם ימים, כשהיא עיר מלאה מיליארדרים, שותים אלכוהול ללא הגבלה, והנשים שם לא יודעות אם הן עדיין נשואות או אלמנות, כשאולי בעליהן כבר נהרגו, והם, אז לא היה לא וואטסאפ ולא טלפון ולא אימייל ולא רכבת ולא מטוס, והקשר עם החזיתות היה מאוד לא יומיומי. קשה לדעת, כל אישה לא יודעת אם בעלה חי וקיים עדיין או לא. לא צריך דמיון גדול מדי או מפותח מדי להבין לאן הידרדרה הרמה המוסרית של דמשק אותמים. והסיפורים מלאים. איך יש לעצור ככה להתנהל? הם יודעים שזה אסור באסור האסלאם. לא לשתות וגם לא להתעסק עם דברות. יש שם שיטה לכפרת עוונות. הולכים למכה פעם בשנה לחאג', ועל פי האמונה האסלאמית, שמתוארת בחדית, בתורה שבעל פה, מוחמד אומר, כן, פלוני בשם פלמוני, בשם זה, בשם מוחמד אומר, שמי שבא לחאג' ועושה את ההקפות בלבב שלם, יוצא משם טהור, מחטא, כמו תינוק שזה אח נולד. יופי. אפשר להשתולל כל השנה בדמשק, עם היין, עם הכל, ועם הבחורות, ואפשר, פעם בשנה הולכים למכה, מנקים את החשבון עם אללה, וחוזרים חזרה לדמשק, להמשיך את החגיגות, שנה הבאה נבוא עוד פעם למכה, לסגור את החשבון, מה שנקרא, הכתב והשוב, פה מקום. בשנת 680, לספירה, קרה מקרה נורא ואיום. סיירת מטכ"ל של החליף השני, החליף השני לבית אומיה, החליף השישי, יזיד בן מועויה, סיירת מטכ"ל תופסת את המורד השיעי, חוסיין בן עלי, ומחסלת אותו על יד העיר קרבלה בדרום עיראק. אבל איך אפשר להוכיח לחליף שהבן אדם חוסל, אין אייפון לצלם אותו, אין אנדרואיד לצלם אותו, אין מצלמה אחרת. מה עושים? מורדים לו את הראש, שמים אותו בסל, ומביאים אותו לדמשק להראות לחליף. זה הראש של חוסיין בן עלי. מביאים לו, מראים לו, הוא מאוד שמח. אבל אין לו שום אמצעי תקשורת להפיץ את זה, כי זה עדיין המאה השביעית. אין, לא רדיו, לא טלוויזיה, לא עיתון. איך אתה יכול להפיץ את המידע החשוב שהמורד חוסל? נורא פשוט. הוא מניח את הראש של חוסיין בן עלי על השולחן שלו למשך חודש. כל מי שמגיע אליו רואה, אולי גם מריח,
מספר לכולם. ככה, הניס כזה. פורסם. עכשיו שימו לב, אותו חוסיין בן עלי עם הראש על השולחן, הוא היה לא פחות ולא יותר מאשר הנכד של הנביא מוחמד. למה? כי אמא שלו, פאטמה, היא הבת של מוחמד. ועוד יש סיפורים, איך שכשהוא היה ילד, אז מוחמד היה מרכיב אותו על הכתפיים, והיה ככה כמו סבא שהולך עם הנכדים על הכתפיים. בסדר. אז מה, אתם ככה רוצחים? זאת אומרת, השלטון בדמשק היו רוצחנים, היו מנעפים, היו שיקורים, והם חשבו שהם הולכים לחאג' למכה פעם בשנה, הם, כל חטאיהם יתכפרו להם, מה שנקרא אחטא ואשוב. יום אחד בשנת 682 לספירה, שנתיים אחרי אותו אירוע, קם במכה בחור צעיר ונמרץ בשם עבדאללה אבן זובייר, נותן מכה על הסטנדר ואומר, די, אי אפשר, לא ייתכן שאתם בני דמשק באים לחאג' כשידיכם דמים מלאו, מה שעשיתם לחוסיין בן עלי, אתם מסריחים מאלכוהול, אתם הולכים ככה כי אתם שיכורים, אתם באים בקבוקים לחאג' עם בקבוק, אין דבר כזה. ואנחנו יודעים בדיוק מה אתם עושים שם בלילות, כל החינגות. זה לא איסלאם מה שאתם עושים. מקודם, כן, איך אמר ישעיהו, קראנו רק בשבת, רחצו, הזדקו, הסירו רוע מעליכם מנגד עיניי, חדלו הרע. אוקיי, מקודם תחזור בתשובה קודם. מה אתם באים לחאג' ככה? מקודם תפסיקו לחתור, אחר כך תבואו לחאג'. הבן אדם סוגר את דרכי החאג' לאנשי השם, לאנשי אזור סורי. הם בצר להם, הרי צריכים ללכת למכה, לחפר עוונות. באים אל החליף, מוצאים אותו כשהוא היה פיקח באיזשהו רגע, כי גם הוא היה שיכור, ומתלוננים שזה הבחור לא נותן לנו ללכת לחאג'. אבל הוא אין לו צבא מתחת ליד, כי חצי מהצבא שלו כבר כמעט באפגניסטן של היום, במזרח, והחצי השני כבר במרוקו, במערב, והכמה שוטרים שנמצאים בדמשק, או שהם שיקורים, או שהם עייפים, הם לא יכולים להילחם נגד הבדואים הללו בדרום, שנשארו עם השבריה בתוך השיניים. ולכן 10 שנים לא יכלו ללכת לחאג' למכה. מה עושים בינתיים? הוא אוסף את החכמים שלו, אלה שמייצרים כל הזמן מסורות נגד השיעה, להתייעצות. אומר לו, תשמע, יש פה הרבה אנשים שפעם היו יהודים ופעם היו נוצרים, שהתאסלמו בשביל להשתחרר ממיסים כבדים שהוטלו עליהם. הם עדיין נושאים בלב את קדושת ירושלים. בוא ניקח את ירושלים כמקום עלייה לרגל במקום מכה. מכה סגורה ומסוגרת, אין אפשר ללכת לשם, נעלה קצת החאג' לירושלים. אומר להם, כן, אבל ירושלים לא מופיעה בקוראן, איך לשכנע את האנשים? אומר, אתה מכיר את אותו פסוק? השתבח אללה שלקח את עבדו בלילה מהמסגד הקדוש למסגד הרחוק. בוא נגיד לכולם שמסגד הרחוק זה בירושלים, על אקס. בוא נגיד, כי פה כבר 50 שנה, זה 682 הספירה. 50 שנה מאז שמוחמד מת, אף אחד פה לא יודע על ג'ורן, אף אחד לא יודע על מסגד הקרוב, מסגד הרחוק. זה בקוראן, אף אחד לא יכול להגיד שזה לא. בוא נמכור להם את הסיפור הזה, של אקס בעצם בירושלים, ולא מקום, לא משום מקום אחר. זה ייתן לירושלים, או להחלטה שלנו, להעביר לירושלים את החאג' חותם של הכשר. ואנחנו נחבר עוד כל מיני סיפורים כדי לנפח את ירושלים על חשבון מכה. דוגמה, אני אתן לכם דוגמה או שתיים מסיפורים שהם חיברו אז, סיפורי נפלאות על ירושלים. כמו למשל, פלוני בשם, כן, זה ככה תורה בעל פה של האסלאמי.
די מזכירה את הגמרא אצלנו. פלוני בשם פלמוני בשם אלמוני ששמע את מוחמד אומר שמוחמד אמר שמי שמתפלל במסגד יש לו שכר. מי שמתפלל במכה יש לו 7 פעמים השכר. מי שמתפלל בירושלים 77 פעמים השכר. ואם יורד עליו גשם או שלג או שמש חמה קופחת על ראשו, אז שכרו פי 777. זאת אומרת, בפירוש ירושלים חשובה יותר, קדושה יותר ממכה. כי מכה זה רק 7 פעמים, ירושלים זה 77 או 777. אוקיי, זה דוגמה אחרת. פלונים ושל פלמונים ושל פלמונים, כן? אומר שמוחמד אומר שאם עיוור הולך לישון ברחוב של ירושלים, למחרת הוא הראשון שיראה את האור הראשון. אם חירש הולך לישון ברחוב של ירושלים, למחרת הראשון שישמע את הציפורים. אם הוא אילם, למחרת, וישב ברחוב של ירושלים, למחרת יוכל לשיר. ואם רגלו קטועה או משותקת, למחרת יוכל לרוץ, אם רק יישן ברחוב של ירושלים. זאת אומרת, ירושלים עיר של נפלאות. ואכן ממשיך הסיפור, הוא אומר, הגיע בחור אחד מחורסן, חורסן זה בצפון איראן של היום, הגיע רחוב מחורסן, שהוא היה גם עיוור, גם חרש, גם אילם, רגלו אחת קטועה, השנייה משותקת, ישן ברחוב של ירושלים, למחרת הוא הראשון שראה את האור, הראשון ששמע את הציפורים, הוא רץ אל אחד הגגות וקרא, כן, נהיה המואזן של כולם, קרא לעידן לתפילה. איזה עיר, וואו. במכה זה לא קורה, בירושלים, כן. אז לאיפה תלכו לחאג'? למכה או לירושלים? אוקיי, ברור. זה מסוג הסיפורים שיוצרו בבית החרושת להדיף של החצר של החליף יזיד בן מואביה, בשביל להעביר את החאג' לירושלים בגלל המרידה במכה. אחרי 10 שנים המרידה חוסלה, אותו עבדאללה בן זובייר נהרג, לא רק הרגו אותו, גם ערפו את ראשו, צלבו אותו. זה לא המצאה של דאעש, זה במצאה, זה רק הולכים בעקבות אבותיהם. והמרידה חוסלה, החאג' חזר למכה, כל הסיפורים הללו על ירושלים נדחקו לקרן זווית עד המאה ה-12, כשסלאח א-דין, אותו מורד במלכות שנלחם נגד הצלבנים, מנסה לתת מוטיבציה לחיילים שלו, והוא שוב מוכר את הסיפורים שלו נגד הצלבנים הפעם, שכבשו את ירושלים והקימו פה בארץ את ממלכת ירושלים של הצלבנים. וכל הסיפורים הללו כן, נקלטו, הם באמת הצליחו לחסל את הצלבנים, עד כך שעשרות שנים לאחר מכן צריך לקום אותו אבן תיימיה, חכם דת אסלאמי בדמשק, ולכתוב ספרון פתווה נגד עלייה לרגל ירושלים, נגד ביצוע טקסי החאג' בירושלים, נגד שינה בעיר כדי להתרפא ממומים ומחלות כי זה לא עובד, הכל קשקוש, נגד הרעיון שתפילה בירושלים יותר חשובה ממכה. זאת אומרת, כי הוא ידע את המקור של כל הסיפורים הללו, שזה היה בעצם אותה מרידה שהייתה במכה, וכל הסיפורים בירושלים זה קשקוש. ולכן הוא, למרות שהוא היה סוני, הוא מוריד את ירושלים לרמת קדושתה של כל עיר אחרת למעט מכה ומדינה, כמו דמשק, ביירות, קהיר, אלכסנדריה, עיר, עיר רגילה לאסלאם, כמו כל הערים האחרות. היה עוד אחד רזני שגמור, ראה את זה, בוא נקרא. ואכן הוא הצליח אבן תיימיה להוריד את קדושתה של ירושלים בעיני המוסלמים, עד כך שב-1875 הגיע צלם נחמד וצילם את כיפת הסלע, וזה התצלום. שימו לב לרצפה. כל הצמחייה. זה מראה שלא הרבה אנשים הולכים שם. אוקיי? מקום כמעט נטוש, הייתי אומר, כשהרצפה מעידה על זה. אתם יודעים, הסבים לא יכולים לגדול ככה, כשהולכים הרבה אנשים. וזה תמונה מ-1875.
הבריטים כובשים את המקום ב-1917, מלחמת העולם הראשונה, מידי הטורקים, וממנים את המופתי חאג' אמין אל-חוסייני להיות אחראי על העיר. הוא מחבר ספרון, A Brief Guide to Al-Haram al-Sharif, כן? מדריך מקוצר לאל-Haram al-Sharif. Al-Haram al-Sharif זה שטח הר הבית. פירוש המילה Al-Haram al-Sharif זה המתחם המכובד. המתחם המכובד. ירושלים, כן? Published by the Supreme Muslim Council, זה באנגלית. אגב, יש גם גרסה בצרפתית. זה באנגלית בשביל תיירים. מבריטניה. הצרפתית ותיירים מצרפת. פאבליש בי לסופרים מוסלם קאנסל, זה עלה אז 150 מיל, למי שלא יודע, 150 מיל, המיל מחולק לאלף, הליר הסטרלין מחולקת לאלף מיל, וזה 15 פני, מה שנקרא, זה ירושלים 1929. מה הוא כותב בבריף גייד הזה? עמוד 4, דחרה, זאת אומרת, המתחם, היסטוריקל סקץ', תראה, סקירה היסטורית, לא נקרא את הכל, נקרא רק משפט או שני. שימו לב כאן. Its identity with the site of Solomon's temple is beyond dispute. זאת אומרת, הזהות של המקום, מתחם הר הבית, מתחם הקדוש, המכובד, עם מקדש שלמה, היא מעבר לכל ויכוח. זאת אומרת, אין ויכוח. שזה מקום מקדש שלמה. This too, זה גם כן, is the spot, הנקודה, according to the universal belief, על פי האמונה בכל העולם, זאת אומרת, כולל האסלאם, on which, כן, שעליה, וכאן הוא מצטט פסוק מספר שמואל, David builded an altar unto the Lord, and offered burnt offerings and peace offerings. ויבן שם דוד מזבח לשם, ויעל בו עולות ושלמים. זאת אומרת, המופתי לא הייתה לו שום בעיה בשנת 1929 לכתוב באופן המפורש ביותר ששטח הר הבית הוא מקום מקדש שלמה, וגם דוד אביו, או לפני שהיה מקדש, שאלה שם עולות ושלמים על פי ספר שמואל. עכשיו שימו לב, זה המופתי, היה צורר יהודים נורא והיה. הוא היה מאחורי מעשי הטבח. שהיו פה בארץ, שנות ה-20, 21, 29, המרד הערבי הגדול, 36, 39, הבריטים סילקו אותו, הוא הלך להיטלר, והבן אדם, כן, המופתי, בשנת 44, גייס 30 אלף מוסלמים מבוסניה, מה שפעם היה יוגוסלביה, כדי לשמור את הגשרים שאמורים היו להוביל את יהודי הונגריה, מבודפסט לאושוויץ, כדי שפרטיזנים לא יפוצצו אותם. אז הוא גייס 30 אלף ופן אס-אס, כן, מגויסי אס-אס, מוסלמים, כדי לשמור על הגשרים, כדי לוודא שהיהודים הולכים להשמדה. המופתי הפלסטין, חאג' אמין. זאת אומרת, הוא היה צורר יהודים גדול, אבל זה לא מנע ממנו לכתוב ששטח הר הבית זה מקום מקדש שלמה, כי זה היה מה שכולם ידעו. שנים קדימה, הירדנים שולטים על המקום, והם מוצאים מפות. לדוגמה, ספר משנת 63, Guide to the West Bank and Jordan, ספר שפורסם ב-1960, ושלוש, ארבע שנים לפני מלחמת ששת הימים, שהירדנים שולטים בירושלים. בספר הזה, לעמוד הראשון, מצורפת מפה של ירושלים. וזו המפה. כשמגדילים אותה ורואים את העיר העתיקה, רואים דברים מאוד מעניינים. דבר ראשון, מאונט מוריה, הר המוריה. הירדנים, באותה תקופה הם לא היו ציונים, גם היום הם לא ציונים.
אל-אקסה זה המסגד שבדרום, בדרום המתחם, זה שיש לו כיפה מצבע אפור, אפור כסף. ולא רק זה, הם אפילו מציינים פה סולומון סטייבוס, זאת אומרת, אורבות שלמה, ומדרום לעיר, ולי אוף ג'הושפט, עמק יהושפט, טומב אוף זכריה, קבר זכריה, זה על יד יד אבשלום שם. זאת אומרת, לא הייתה לירדנים שום בעיה להראות את הקשר התנכי של ירושלים, הר המוריה, אורבות שלמה, עמק יהושפט, קבר זכריה, מכיוון שזו ההיסטוריה של העיר, כפי שהעולם מכיר, ולכן הם כך מוציאים. זו לא מפה יחידה, יש עוד שאני יכול להראות לכם, נוותר על זה. יש לי לפחות עוד שלוש, על יפה יש אחת צבעונית, מ... כל זה הראת בג'זירה? לא, בג'זירה. זו מפה צבעונית, שיש... שייכת לחבר שלי, שגר בניו יורק, אוסף מפות. גם כאן, זה מפה שאין כל המפות האלה צוירו על ידי אחד בשם ג'אשן, שהוא היה מצייר המפות הרשמי של ממלכת ירדן. וכל המפות הללו הם מסמכים רשמיים של משרד התיירות הירדני. גם פה, גם ב... כן, וולקאם טו ג'ורדן הזה, מאונט מוריה, רואים? הר המשריף. כאשר שוב, על אקסה זה המסגד בדרום המתחם. בדרום המתחם, אותו בניין עם הכיפה האפורה. אלה מפות שהיו לפני 67. פסט פורד, אחרי 67. המפות השתנו. מה אנחנו רואים היום? מה אנחנו רואים היום? יש קורא ערבית? כל המתחם של הר הבית על מסג'ד אל-אקסא. זה כבר לא הבניין בדרום, אלא הכל. מפה מודרנית אחרת. גם פה, על מסג'ד אל-אקסא, פה בשחור, על הכל. כאשר המבנה הדרומי קיבל שם אחר. על מסג'ד אל-קיבלי. קיבלה בערבית זה כיוון התפילה. כי כיוון התפילה זה בדרום. אז לכן המסגד הזה זה המסגד של כיוון התפילה, כן, המתפללים דרום. הוא כבר לא אל-אקסא, כי הכל נהיה אל-אקסא. הכל אל-אקסא. לא רק המבנה בדרום כפי שהיה עד 67, עכשיו כבר אל-אקסא זה הכל. וככה זה גם במפות אחרות שנמצאות. היום, בכל המקומות, כל ה... הנה, אל-אקסא זה הכל, כל הכתמים, כאשר זה על מסג'ד אל-קיבלי וזה כיפת הסלע, כך מסביר המפה הזאת. וגם פה, זאת אומרת... זה היה לפני 67? אחרי, זה אחרי. אחרי 67? אחרי 67 הכל נהיה אל-אקסא. מה קרה? רגע, מה קרה? לא רק זה. שימו לב, לפני כמה שנים היה שם גם כן כמה בלגנים, וכתוצאה מזה, היה כתבה בערוץ 10, זאת. מה הבעיה? מה הבעיה אם להגביל את גיל המתפללים מעל 50? הבעיה היא שהם הצעירים מתפרנסים. כן, אבל למה זה בעיה אם ישראל מגבילה את גיל המ... כי כל מראה שהיהודים שולטים. עכשיו שימו לב. אנחנו אסחב אל בית.
זה מי שדבר זה עיקרים הסברי, המופתי של ירושלים של היום. אל-אקצא שייך רק למוסלמים, הוא אומר, וליהודים אין שום זכות בהר הבית. זו אומר המופתי היום. סליחה? המופתי אז, שנות ה-20, אמר שירושלים, אל-אקצא, או הר הבית היה מקום מקדש שלמה. אפילו דוד עלה עליו. היום אומר אין שום זכות ליהודים. מה קרה מאז עד היום? ולמה השתנה אל-אקצא מהבניין בדרום להכל? עכשיו צריך להבין את הראש. בראייתם, מדינת ישראל היא בעצם שיבה של היהודים לארץ. ריבונות יהודית זה שהיהדות חוזרת להיות דת אמיתית, אחרי שהאסלאם הגיע לעולם בשביל להחליף את היהדות ואת האסלאם ואת הנצרות. כי בראייתם היהדות היא דין בטל, דת בטלה, לעומת הנצרות שהיא דין, לעומת האסלאם שהוא דין הלחק, דת האמת. כך אצלם זה המושגים. אבל פתאום היהודים מגיעים, והיהדות חוזרת לחיים, לוקחת חזרה את הארץ שלה, שהיא בכלל ארץ אסלאמית, קוראים לה פלסטין, משתלטת, והיהודים הרי, הם צריכים להיות אהלים, בני חסות, צריכים לחיות תחת כנפי האסלאם, תחת חסות האסלאם, לשלם ג'יזיה, מס קונגולת, כשהם מושפלים, כפי שכתוב בקוראן. יהודי אסור לרכוב על סוס, רק על חמור. יהודי לא יכול ללכת על המדרכה, אלא רק על שביל החמורים באמצע, איפה שהביוב זורם. כך יהודי צריך לחיות, תחת כנפי האסלאם. ופתאום באים היהודים, מקימים מדינה, ומקימים צבא, ונלחמים במוסלמים. מה הדבר הזה? זה מנוגד לחלוטין לאסלאם. ואז הם ב-67 כובשים את מה שנקרא יהודה ושומרון, שומרון, משל, גדה מערבית, ואת ירושלים, וככה היהדות חוזרת, והיהודים חוזרים ומגיעים להר הבית, ומתפללים בהר הבית, ועל זה הוא מדבר, שבאים יהודים להתפלל בהר הבית, היהדות חוזרת לחיים, מה יהיה עם האסלאם, שהגיע לעולם בשביל להחליף את היהדות והנצרות, ולקח מהם את הכל, כי על פי האסלאם, אדם הראשון ושט, ואברהם, ויצחק, ויעקב, וכל הנביאים, כולם היו מוסלמים. ועל פי האסלאם, שלמה בנה מסגד בירושלים. על פי התפיסה האסלאם. זאת אומרת, כל קיומה של המדינה זה איום על האסלאם. שליטה על ירושלים, איום יותר גדול. פעילות יהודית בהר הבית, זה האיום הכי גדול על האסלאם. כי בעצם היהדות עוברת תהליך של רזורקציה. תחיית המתים, ולכן הם לא מסוגלים לראות את זה, לא מסוגלים להבין את זה, כי אין שום כלי אסלאמי שמסוגל להכיל את הדבר הזה. זה לא מופיע בשום נבואה של מוחמד, זה לא מופיע בשום מקום בכתובים שהיהודים, אותם אלה מסכנים שחיים תחת כנפי האסלאם, יחזרו יום אחד לארצם ולריבונותם. אין דבר כזה, זה מנוגד לחוקי הפיזיקה. ולכן כל השליטה שלנו פה, אפילו היא על שטח של בול, על חוף תל אביב, נתפס כאתגר על האסלאם. הם לא מוכנים לשים לדבר הזה. לכן הם לא מכירים במדינת ישראל כמדינה יהודית. כי אין דבר כזה מדינה יהודית. היהדות היא דין בטל, דת בטלה. אז מה זה מדינה יהודית? אין, לא יכול להיות כזה דבר. כי היהדות לא קיימת, האסלאם הגיע לעולם בשביל להחליף אותה, ולקחת כל מה שהיה יהודי אי פעם, ארץ, אנשים, רעיונות והכל. ולכן, כל מה שאנחנו עושים בירושלים, נתפס אצלם כאיום על האסלאם, איום דתי, לפני שזה בעיה טריטוריאלית, או בעיה חוקית, או בעיה משפטית, או בעיה לאומית, או כל בעיה אחרת. זה דבר ראשון, בעיה דתית. וזה המיץ שמניע אותם בימים אלו, מכיוון שהצבא של מגנומטרים על ידי יהודים, ובדיקה של מוסלמים על ידי יהודים, זה דבר שלא יכול להיות על פי האסלאם בכלל. אין דבר כזה. בוודאי לא שם. בהר הבית. כי זה אומר שהיהדות חזרה
לחיים. ואז הם ירצו לבנות את בית המקדש השלישי, ומה יהיה עם הישראל? שהגיע לעולם בשביל, כן, כל הרזון דטו שלו, כל סיבת הקיום שלו, זה להשפיל את היהדות, להשתלט עליה ולקחת כל מה שאי פעם היה יהודי. ולכן כל הסיפור הזה של שיבת ציון והתקומה והכל, בראייתם זה משהו שהוא לחלוטין לא מקובל. בראייה הדתית. אצלנו לא מבינים את זה. כי אצלנו חושבים במונחים אחרים. ליברלים. יש אנשים שמשוחררים מדי. משוחררים ממסורת. ולכן נפלו לתוך הבור הזה. לפני שלושה שבועות. כשהחליטו לשים שם את המגנומטרים, את המצלמות, שהמצלמות זה בכלל, אצלנו כל החכמים מה אמרו? ברגע שראו שהמגנומטרים לא הולך, אמרו, אוקיי, נשים מצלמות חכמות. אנחנו אומרים מצלמות חכמות, כיוון שאנחנו מדברים סמארטפון וסמארט-טיווי וכל הסמארט הללו. הוא היה סמארט, כן? חכמות, אנחנו יודעים לדבר על זה. הם שומעים משהו אחר. הם שומעים מצלמות טרמיות. כי זה המצלמות החכמות, באמת. שמזהות את הבן אדם על פי חום הגוף. אבל במצלמה טרמית, הבן אדם נראה בלי בגדים. מלא גברים, אבל נשים. סליחה, ישבו היהודים והסתכלו איך נראות הבחורות שלנו בתוך מצלמה טרמית? אין דבר כזה. למה מה? ועצרו. כשאתה מדבר על מצלמות חכמות, אתה מרגיז אותם עוד יותר. תיקן לא מתחיל להיכנס לסיפור הזה, של לראות אותם ואותנו עירומים. כי ככה אתה רואה במצלמת טרם, מה לעשות? זאת אומרת, פה לא מבינים. אומרים דבר אחד, אבל שם זה נשמע אחר לחלוטין, כי זה תרבות אחרת. ולכן ההתנגדות הגדולה. כי זה מפריע להם בקטע הדתי. בעצם לא צפו את זה. אולי השבת דיבר על זה, לא שמעו לו, לא הקשיבו לו. עשו מה שעשו ונאמצו להוריד את זה, כדי שלא תפרוץ פה אינתיפאדה הרבה יותר גרועה שהייתה הקודמת והזאת שקדמה לה, מכיוון שפה נקעו בעצם פתוח של האסלאם, שלא מסוגל לראות את שיבת ציון בכלל, ובוודאי את השיבה לציון, ובוודאי בערב. מכאן נובע. זאת אומרת, המאבק של האסלאם על ירושלים הוא מאבק על עצם קיומו של האסלאם. לא פחות. בעיקר בני הסוף. לא פחות מזה. ברגע שהיהדות חוזרת לחיים, מיד ישובו כל ליצני העיר ויגידו שהאסלאם הוא לא יותר מאשר אסתיר אל אוואלי. סיפורי הראשונים. קופי אנד פייסט של חומר יהודי ונוצר. ולכן המאבק על ירושלים הוא בעצם המאבק של האסלאם על עצם קיומו, על עצם הוולידיות שלו, על ערכו כדת בעיני מאמיניו. ולכן כשהם אומרים ברוח ובדם נפדה כי אקסה, ברוח ובדם נפדה אותך אל אקסה, הם מתכוונים לזה. ואני לא בטוח שאנחנו רוצים להגיע לדבר כזה. על כל פנים, חלקנו לא רוצים להגיע את זה. זה גם מסביר אגב, למה אל-אקסה נהיה כל השטח, אחרי שבעבר היה רק במניין הדרומי. כי אל-אקסה מופיע בקוראן, לא ירושלים, אל-אקסה מופיע. כמסגד שהיה על יד ג'ורן, ואפשר לגייס את כל העולם האסלאמי על הנה של אל-אקסה. ולכן הם קוראים לזה אל-אקסה אינטסה, עכשיו לאחרונה, או אינטיסר אל-אקסה, ניצחון אל-אקסה. אחרי שהיהודים רצו לקחת אותו. הכל נהיה אל-אקסה. אגב, הם העבירו את זה גם בגלל שכמה רבנים, ובראשם, צריך לציין את זיכרונו לברכה, הרב שאר ישוב כהן, הרב של חיפה, שהציע להקים בית כנסת על הר הבית, בחלק הצפוני, באזור שהוא בוודאי לא היה בתוך מקדש שלמה. על פי כל מיני מדידות, כל מיני מסכת מדידות, וכל זה, יש אזור ששם ברור שזה לא היה חלק בית המקדש, הרחבה הרודיאנית, שנקרא, שחזר לא קידשו, ולכן אפשר להקים שם בית כנסת באיזושהי פינה בחלק הצפוני של הארץ. הם שמעו את זה. וגם יש. ולכן, כשהם שומעים כל מיני יהודים מדברים על להקים בית כנסת,
מיד מתעורר אצלם החשש האסלאמי, כי הם רוצים בית כנסת, יתחיל מבית כנסת, יתגמר בית המקדש, ומה יהיה עם האסלאם? אחרי שהיהדות תחזור להיות דת חיה, דת קיים. ולכן העניין הזה, הם ירחיבו את אל-אקצא על הכל, כדי שלא יבואו היהודים ויגידו, אנחנו רוצים להקים בית כנסת בתוך אל-אקצא. ולכן הרחיבו אותו על כל העם. אמצעי התקשורת הערבים, גם הם משועבדים לעניין הזה. ובכל פעם שישראל בונה במזרח ירושלים או בעיר, בעיקר בחלקים שסופחו לעיר אחרי 67, הם נכנסים ללחץ. באחד ביוני 2008, ממשלת ישראל, זה היה ערב יום ירושלים, ממשלת ישראל מחליטה להקים עוד כמה מאות דירות בשתי שכונות בהר חומה ובפסגת זאב. שתי שכונות שסופחו לירושלים אחרי מלחמת ששת הימים. כמובן שהמוסלמים משתוללים, ואפילו ערוץ הג'יהאד, אל-ג'זירה, שהוא ערוץ ג'יהאד ללא ספק, מקדיש לזה באותו יום רבע שעה במהדורת החדשות המרכזית. רבותיי, רבע שעה במהדורת חדשות לאייטם אחד, זה לא ים של זמן, זה אוקיינוס של זמן. רבע שעה לעניין אחד. בהתחלה מביאים כתבה שמשתמע ממנה, לא במפורש, משתמע ממנה, שישראל הורסת את כל העיר המזרחית, את כל השכונות הערביות, בשביל להקים שכונות יהודיות על חורבותיהן. זה המסר. לא מפורש, אבל זה מה שיוצא. אדם שני שעולה לשידור, זה אדם בשם חליל טפקג'י, שהוא ממונה על המיפוי ברשות הפלסטינית, אז הוא דבר באוריינט האוס, ומתחיל לספר סיפורי עליבאבא, כאילו שישראל מרחיבה את ירושלים, כמעט כל יהודה ושומרון, הגיע כבר ליריחו, כי הוא רואה בתוך ירושלים, גם את מעלה אדומים, כפר אדומים, מצפה יריחו והכל, והוא בשבילו זה הכל ירושלים, וככה מוכר סיפורים שכאילו ישראל מרחיבה את ירושלים עד האזור. והם חיפשו מישהו ישראלי בשביל לרדת עליו בשידור חי, ומשרד החוץ החליט לא להיכנס לגובה הראיות הזה, וסירבו לו. אל-ג'זירה במצוקתם פנו אל עבדכם הנאמן כדי שאפשר יהיה לרדת עליו בשידור חי. מי שמגיש את מהדורת החדשות באותו יום, כמו בהרבה ימים אחרים, זה אדם בשם ג'מאל ריאן, שהוא הפלסטיני לשעבר, יליד טולקיים, יליד 53, שגדל בירדן, והיה פעיל באחים המוסלמים. אז המלך חוסיין סילק אותו, המלך חוסיין רוצה לשרוד, והוא הלך לקטר, ושם הוא נהיה המגיש הראשי של אל-ג'זיר. גם לא רק המגיש, אלא גם העורך הראשי, זאת אומרת, אחד שגם ממונה על המסרים של אל-ג'זיר. זה חליל טפקג'י עדיין? כבר השאלה הראשונה היא, יש בה הטעיה. לא שומעים? אני יכול, קח לי דקה, אני אשים רמקול. לא הבאתי אותו, אני מצטער. ננסה לשמוע. אני אסימן לנו נעמוד מותרת על המעם, ואכולנו נעונה כאן, ואין לנו נחנה אמרנו, לשעבור המעם לכל ישנה.
זה ההיסטוריה האסלאמית. כי האסלאם הגיע לפני 1400 שנה, אנחנו בירושלים כבר 3,000 שנה, אז ודאי, אנחנו היינו בירושלים כשאבותיהם שתו יין, קבור בנות בחיים, ועבדו אלילים ואלילות. אוקיי? אז אני משתמש במידע ההיסטורי האסלאמי הזה. אתה חי רק פעם בראייתם כל שכונה יהודית בירושלים זה התנחלות. בית הכרם זה התנחלות, כן? גבעת שלמה זה התנחלות, כל זה התנחלות. הוא הרי יושב בקטר, וג'זירה יושב בקטר, כן? ישראל לא סופרת את הדירות שאתם בונים שם. נעצור כאן, וזה בעצם אותו רעיון שנתתי ב-2008, אבל רבותיי, כמה שהרעיון הזה הוא בסדר, אל-ג'זירה יומם ולילה, יום אחרי יום אחרי יום, שנה אחרי שנה, מפזר את הרעל נגד ישראל, נגד היהדות ונגד מה שאנחנו עושים פה. כך שעם כל החשיבות אולי של כזה אירוע חד פעמי, ההשפעה שלו בסופו של דבר על העולם האסלאמי היא לא גדולה, היא יותר דרך האינטרנט. הם יותר לא מזמינים אותך. רגע, מזמינים אותי לאל-ג'זירה עדיין, אבל לא לתוכניות שלו. הוא אחרי המהדורה הזאת, הוא צלצל לנציג אל-ג'זירה בישראל, ואליד אל-עומרי, ונתן לו שטיפה. למה הוא שלח אותי? אז הוא אמר לו, תשמע, משרד החוץ לא רצה להגיע, רציתם מישהו, זה מה יש, תתמודד איתו, זה ישראלים של היום. ככה אמר לו, בסדר, ואליד אל-עומרי הוא ישראלי, אז הוא יודע במה מדובר. מאז הוזמנתי לאל-ג'זירה לא מעט פעמים, אבל למהדורות שלו לא הוזמנתי, אז הבנתי שהוא לא בדיוק רוצה אותי. כשהתחילה אינתיפאדת הסכינים באוקטובר 2015, יום אחד מצלצלים אליי מאל-ג'זירה בירושלים, אם אני יכול לבוא באותו יום, בערב, לדיון בנושא הזה בשידור חי. אמרתי, בסדר, באיזה שעה? הוא יחד סדר בלילה. יחד סדר בלילה זה המהדורה המרכזית, שבדרך כלל הוא מגיש. אז אמרתי לבחור מירושלים, תשמע, אין לי בעיה להגיע, אבל לצד טובה, תרדם מול, אם ג'מאל ריאן מגיש את המהדורה, הייתי שואל אותו קודם, כי אני חושש שלא בדיוק אוהב אותי. אומר, טוב, אני חוזר אליך. חוזר אליך 5 דקות, אומר, אתה לא יודע ממה הצלת אותי. צלצלתי לדוחה, לקטר, ושאלתי את ג'מאל ריאן, זה בסדר, אם עוד חי כדר, יופיע הערב. אז הוא אמר לי, קם ספיר הבחור מירושלים, אמר לי שאם אתה מזמין את קדר, אז אני לוקח מטוס ראשון
לישראל, אתן לך כדור בראש. זאת אומרת, אתה מפותר, ככה אומרים, אתה מפותר. אז הוא הודע לי מאוד על זה שהזהרתי אותו על העניין הזה, הזמינו מישהו אחר. אז קיבלתי את האישור שג'מאל ריאן באמת לא רוצה אותי, מה שחשדתי במשך כל השנים, מ-2008-2015. רוצה הגורל, חודש לאחר מכן, בדצמבר 2015, אל-ג'זירה מתחילה תוכנית חדשה בשם נחנו אל-ג'זירה. אנחנו אל-ג'זירה. ובתוכנית הזאת, ככה להנגיש את אל-ג'זירה לציבור, יושב אחד השדרנים, כל שבוע אחד, חצי שעה, יושב על קורסה, ומספר על עצמו. איפה נולד, אחים, אחיות, הורים, סבא, סבתא, איפה למד, איפה גדל, אשתו, ואם זה קריינית, אז בעלה, כן? והילדים שלו, כן, להראות שהם בני אדם, רגילים על התחביבים שלו, לדבר על עצמם, כדי להראות שמעבר לזה שהם קריינים, הם גם בני אדם עם חיים פרטיים, וכמובן לקריירה המקצועית שלו גם כן. ג'מאל ריאן היה הראשון שפתח עם התוכנית הזאת, והוא מדבר על עצמו באמת, כי מספר את ג'מאל ריאן, אני לקחתי שתי דקות מתוך המונולוג הזה שלו, ותרגמתי אותו לעברית, מתוך חשש שלא כולם יודעים ערבית. לא, סליחה, זה לא זה. בשביל זה הוא פלסטיני, בטורקיה. בשביל זה הם מזמינים ישראלי. כי כשאני מראיין ישראלי, אני רואה בו טרף. סרידי. סריד בערבית זה צייד, כמו בעברית. סרידי? סרידי, בסוד. לא סידי, בסמך. אדוני, אלא סרידי. כשאני שמעתי את זה, לא האמנתי. אני עברתי את כמה פעמים עד שהבנתי למה הוא מתכוון. תביאו לו סרידי, אני רואה בו טרף. למה? הוא מסביר למה. לא אובייקטיבי, כן? אני נותן בימה להגנה על הבעיה הפלסטינית. והכניסו פה אינסרט לתוך המונולוג שלו את מה שהוא מדבר עליו מלפני 7.5 שנים. אוקיי? 7.5 שנים, שימו לב. 7.5 שנים עברו מאז הרעיון ההוא שהוא מתייחס אליו. הבן אדם זוכר שורה אחרי שורה. הבן אדם מראיין כל יום עשרות אנשים. והוא זוכר עדיין משהו מלפני. אני לא זוכר מה אמרתי הבוקר. והוא זוכר רעיון מלפני 7.5 שנים. מה זה אומר? שהוא בטראומה. הוא בטח הולך
הולך עם בובה בדמות שלי ודוקר אותה כל הזמן. למה? כי פעם ראשונה שמישהו מעמיד אותו בפני האמת. אבל מה האינטרס לו להציג את זה עוד פעם? לא, לא, הוא מראה כמה שחייו קשים. הוא אומר, לא, יש לפעמים מצבים קשים. היה לו אפילו את הסיפור עם מרדכי. אוקיי, זה הסיפור. למה? הקושי היה שהוא לא יכול היה להתמודד. כי עד הדוקטור פעמן, זה דוקטור מבין עניין. ירושלים לא מופיע בקוראן. הוא מודה בזה פעמיים, הוא אומר את זה. ירושלים כמובן לא מופיע. הוא לא כמובן לא מופיע בקוראן. זאת אומרת, תפסו אותנו בשקר. כשאנחנו מדברים על ירושלים והיא לא מופיעה בקוראן, ואחרי שהוא אומר, אתה לא יכול למחוק את ירושלים מהקוראן, לא מופיעה בקוראן. זאת אומרת, אתה יודע, מורים בערבית, כזב, לזין יקון זכור, שקרן, צריך שיהיה לו זיכרון טוב. והוא כנראה שיש לו זיכרון חלש. אבל שימו לב, עם כל עם מקרה הזה, זה, כפי שאמרתי לכם, זה אפס קצר. ההסתה של אל-ג'זירה היא נורא ואיומה, והפעילות שלהם בעקבות ההסתה הזאת היא חמורה מאוד. שימו לב, יש פעם בשנה אירוע שמארגן שייח ראאד סלאח, ראש התנועה האסלאמית הצפונית, אירוע אל-אקצא בסכנה, שהחל אחרי משנת 1999. אבל בשנת 99, בשנת 96, ב-99 קרה מקרה נורא והיום, שבו המוסלמים, הוואקף, התנועה האסלאמית, חפרו, הביאו בולדוזרים, וחפרו את החפירה הזאת בכותל המזרחי. זה הכותל המזרחי, אלה אורוות שלמה, זה הרחבה הרודיאנית, שיש, נמצאת על עמודים, כל השאר זה מילוי עפר. חפרו פה עם בולדוזרים, חפירה שהאורך שלה יותר מ-70 מטר, רוחב 17, והעומק שלה במקום העמוק ביותר זה כמו בניין של 4 קומות, יותר מ-12 מטר. זה העומק פה, כדי לפתוח פתח לרחבה הזאת והפכו את זה למסגד. הם השליחו מחוץ להר, השליחו מאות טונות של עפר מלא וגדוש בעתיקות בהיסטוריה. אוניברסיטת בר אילן עכשיו עושה את פרויקט הסינון שלך, ומצאו שם בלי סוף מטבעות מבית ראשון, מבית שני, ביזנטיות, ממלוקיות, סלג'וקיות, אפילו אוטומניות, אפילו בריטיות, כל מיני, וחרסים, מצאו את הרצפה של בית המקדש השני, ממש תאריכים של בית המקדש השני מצאו שם. אבל מה, זה הכל עבר תהליך של חפירה עם בולדוזרים. כן, הרי אם אתה חופר בכזה מקום, אתה חופר עם מברשת בשביל לא להרוס, בשביל לא לשבור, בשביל לא לשנות את המיקום, כי התאריך הוא לפי העומק. ולא רק זה, כשהתמונה הזאת צולמה, עוד היה פה, כן? רואים פה JCB? זאת אומרת, אין להם שום בעיה לחפור ולהרוס עתיקות של דתות אחרות, בדיוק כמו שדאעש הורסים עתיקות של דתות אחרות. אם תרצו, הטליבן באפגניסטן הרסו ב-99 שני פסלים נוראים ענקים של בודהה שהיו חצובים בהר בעמק במיין. למה? כי לא אכפת להם ממורשת של דתות אחרות, כי כל הדתות אחרות זה דין בטל ורק האסלאם הוא דין חק. זה התפיסה. לכן אין שום בעיה לחפור פה. והתנועה האסלאמית עושה את המהרג'ן שלה כל שנה, ובשנת 99 הם מזמינים את החבר'ה למהרג'ן אל-אקצא בסכנה. סליחה, זה ב-2001. מראים את אל-אקצא, כמובן, את כיפת הסלע, אבל בגאווה רבה הם מראים את גרם המדרגות הזה שהם חפרו שנתיים קודם עם הבולדוזר. זאת אומרת, הישראלים מוסרים עלינו, אבל אנחנו נעשה מה שבא לנו. למה? אנחנו אסחאב אל-בית. אנחנו בעלי הבית, ולא היהודים. ולכן הם בגאווה רבה מראים את הגרם המדרגות הזה יחד עם הבולדוזר. למה? כי אנחנו בעלי הבית על ההר ולא היהודים. אוקיי? זו התנועה האסלאמית של שייח ראאד סלאח. זאת אומרת, הם שולטים, כי הם יודעים מה יקרה להם או לדת שלהם אם היהדות חוזרת.
להיות דת חיה. הרשות הפלסטינית מייצרת כאלה, כן, צעיפים כאלה. על צד אחד כתוב על קודס לנו, ירושלים שלנו. בצד ימין על קודס לנו, ממתי ירושלים שלהם? לא חשוב. על קודס לנו. צד שני פלסטינה שלמה. איפה ישראל? ביה. זאת אומרת, הם מבינים את הקשר, שאם ירושלים תהיה שלהם, כל הארץ תהיה שלהם. כי היהודים יאבדו תקווה, יאבדו את ירושלים, מרכז היהדות. ולכן היהודים יעופו לעזאזל אחרי שירושלים תהיה שלהם. ולכן ההתעקשות הזאת על ירושלים, מכיוון שכאן הם רואים את המפתח. ציון, ציונות, כן? מבינים את הקשר. ולכן ההתעקשות שלהם דווקא לירושלים, כדי שהיהדות לא תחזור להיות דת רלוונטית, כדי שהם ישתלטו עליה בעזרת העולם שלא מעביר את השגרירויות לירושלים. ולכן הם מתבקשים עליה. נסכם. מאבק על ירושלים הוא מאבק של האסלאם על עצם קיומו, על הרלוונטיות שלו ועל היותו דת אמת, כשהיהדות נשארת או חייבת להישאר דת שקר. הם פוחדים שכל ויתור שלהם על ירושלים ליהודים יציב את היהדות כדת אמת, עם אתגר תיאולוגי על האסלאם. מכאן הכל נובע. לצערי הרב, העולם כעולם ליברלי, והרבה מאוד ישראלים, אנשים ליברליים ונחמדים, לא מבינים את הקטע הדתי, לא מבינים את המוטיבציות הדתיות, לא מבינים את המקום שבו הם רואים את שיבת ציון כאיום דתי על האסלאם. ולכן מסבירים את זה כעניין טריטוריאלי, כעניין לאומי, ואפילו, כן, חברת הכנסת ציפי לבני, עורכת דין כנראה מוכשרת, אומרת השכם והערב בתקשורת, אל תהפכו את הסכסוך לסכסוך דתי. אבילות. הסכסוך דתי, הרבה לפני שזה היה סכסוך לאומי, סכסוך אחר. היא לא מבינה שהשורש הוא הדת. כי היהודי צריך לחיות תחת כנפי האסלאם, ולא כאדון לעצמו. היא לא מבינה את זה. כי היא חושבת במונחים ליברליים, מודרניים. וזה הבעיה. אני הפכתי את הסכסוך לסכסוך דתי. הסכסוך דתי, בבסיסו. על זה יש כל מיני רבדים. עובד לאומי, עובד טריטוריאלי, עובד משפטי, כל עובד אחר. אבל הבסיס הוא הדת. ומי שמתעלם מזה, לא מבין. לא את המזרח התיכון, בוודאי לא את הפלסטינים, ולא את המוסלמים בכלל. ולכן היא ברוב חוכמתה הייתה מאחורי, למשל, החלטת האום, החלטת מועצת הביטחון, 17-01, שהכשירה למעשה את חיזבאללה כארגון חמוש. למעשה, אוקיי? כי לא מבינה את המזרח התיכון. היא אולי טובה במשפטים, אולי טובה בפוליטיקה הישראלית, אבל את המזרח התיכון היא לא מבינה. ולכן, וזה המצב, כאשר פוליטיקאים שלנו, מוכשרים ככל שיהיו, אם אינם מבינים את הראש המזרח תיכוני, הם לא יכולים להצליח. ומה שראינו עם הממשלה בשבועיים האחרונים, זה בדיוק הדבר הזה. איך מקבלים החלטות? מתוך בורות ומתוך חוסר הבנה בסיסי למה שקורה מסביבי. זו מביאותה רבותיי. השאלה אם אנחנו מבטרים לעניין הזה? האם אנחנו נכנעים לאמירה שהיהדות היא דת בטלה? או האם אנחנו עדיין מקווים שתחזנה עינינו בשובך לציון ברחמים? או מי שמתאבל על ירושלים זוכה ורואה בבניינה. אני חושב שאין ברירה אלא לומר להם את האמת, כפי שאני, אבל גם אחרים, אומרים, כאשר אנחנו נדע מה אנחנו רוצים, אנחנו נוכל גם להתעקש על שלנו, ולומר להם, חבר'ה, מכה שלכם, ירושלים שלנו. ולהראות להם מה יקרה להם אם יעזו לגעת בה. כל אנחנו לא מוכנים
להתנהג באופן החלטי, עדיף שלא נתחיל את זה. רק כאשר אנחנו נדע מה לעשות כדי לשכנע אותם, לעזוב אותנו במנוחה, אז נוכל לעשות את הדברים הנכונים. כי במזרח התיכון שלום ניתן רק למישהו שהוא בלתי מנוצח, חזק ומסוכן מדי להתעסק איתו. זה פירוש המילה סלם בערבית. סלם זה לא שלום. שלום במונחים שלנו נקרא בערבית סולח, ועל זה אף אחד לא מדבר איתם. סלם בערבית משמעותו הפסקת אש עם מסמך. זה סלם. על זה מדברים איתם. זה מבוסס על המסורת האסלאמית שמאפשרת לתת לכופרים שלום זמני, זאת אומרת הפסקת אש זמנית, כל עוד הם חזקים מדי ומסוכנים מדי. זה שלום מזרח תיכוני. אין באזור הזה סחורה אחרת. ולכן אנחנו צריכים להתאים את הציפיות שלנו מהסביבה. והאורחה היא נורא פשוטה. מצרים וירדן, יש לנו איתם הסכם של סלם. הן נלחמות בנו בכל זירה בינלאומית אפשרית. מצרים נלחמת נגדנו בוועדה הבינלאומית לאנרגיה אטומית כל הזמן. ירדן הגישה את ההחלטה לאונסקו שלא מכירה בירושלים כמקום מקודש ליהדות, רק לנצרות ולאסלאם. ירדן, מכל המדינות. מדינה שלנו איתה שלום. סלם יש לנו איתה, אבל לא שלום. כי סלם זה משהו אחר, זה הפסקת אש. הם לא יורים בנו, זה הכל. כל השאר מותר. זאת אומרת, זה מזרח תיכון. כאשר אנחנו נהיה, או נראה, או נחזה, יראו אותנו כבלתי מנוצחים, ייתנו לנו שלום זמני, והשלום הזה יימשך כל עוד אנחנו חזקים ומסוכנים מדי. אם אנחנו נהיה חזקים לתמיד, נקבל שלום זמני לתמיד. תודה רבה.